קיבלנו מתנה בחגיגות של 50 שנות נישואים, חתונת הזהב, סוף שבוע ארוך בים המלח, במלון מרידיאן, איפה חברת אורטל ארגנה הפסטיבל מרומניה באהבה. השתתפו כמה זמרים מפורסמים מרומניה, ובין היתר לורדנה. שאנחנו מאוד אוהבים אותה. עד עכשיו ראינו אותה רק בטלוויזיה הרומנית, בכל מיני תוכניות. ברוב הארץ היו גשמים, מזג אוויר חורפי, ובים המלח תפסנו כמה ימים עם שמש, אפשר להגיד ימים חמים כמו בסתיו. החדר במלון יפה עם מרפסת לכיוון הים, מיטה גדולה ונוחה. האוכל היה טוב מאוד והמבחר כל כך גדול שלא ידענו מה לבחור. במילה אחת, שפע. חוץ מזה, ספא עם סאונה, ג'קוסי, בריכות מים עם מי ים המלח שממש עשו לנו טוב. הכאבים הראומטיים שהיו לנו עברו כלא היו. היו סדנאות שונות, חפלה צוענית, ריקודים, סלסה וסלונים וכל מיני סדנאות כמו של אופנה, קלייזמרים ועוד. וגם פסטיבל של מרקים. שימו לב, כאן יש לנו עוד זוג ממש עדה נחמד הערב הזה שנמצאים גם כן איתנו כאן באולם, אידל, אדוארד ועמליה, סליחה, חוגגים היום 50 שנות נשואים. מגיע להם המון מזל טוב והמון מחיאות כפיים. סטנדאפ עם ציפי מור. מה שלומכם? בסדר? אז תראו, למי שלא מכיר, אני מהבית של פיסטוק ורגע עם דודלי, אבל היום יהיה לכם פן קצת שונה. עכשיו תראו, אני בכל הופעה נהגתי להגיד, אני לא סתם הגעתי לפה, אני הגעתי במיוחד כדי שתכירו לי מישהו, כי אני גרושה וכל הדבר הזה פנוי. הזמר דרגוש קירקו, מקום ראשון ב"דה וויס" הרומני. הזמרת אנג'לה רוסו עם קבוצה של רקדנים.
הזמר רוק המצוין שטפן בניקה. De pierne mult, toate pline cu gunoi. Păi 20 de pierne mici, cu final, toate pline cu furnici. Văleu, văleu, văleu. אחת הזמרות המצוינות קרמן רדולסקו. Vrei să ne întâlnim sâmbătă seară, într-o cărciumioară la șosea, unde cânt un viac și o vioară, și unde nu le vede nimeni. Perechi drăgostiți stau la masă și-și spun jurăminte de aleluia. ולורדנה. בסילבסטר צילמתי אותה בתוכנית ששידרו בטלוויזיה הרומנית מכיכר המהפכה, ועכשיו הלכנו ואמרתי לה שאנחנו בישראל אוהבים אותה. הסתכלה מופתעת ואמרה שזה מההופעה האחרונה שלה. ופתאום קפצה, הדביקה לי נשיקה כמו ילדה קטנה שקיבלה מתנה. לרגע התבלבלתי ואמרתי לה שאנחנו חוגגים 50 שנות נישואים, והצגתי את אשתי. היא נתנה גם לאשתי נשיקה ושאלה אותנו מה סוד הנישואים שמחזיקים 50 שנה. דיברנו כמה דקות על הנושא והיא הביאה גם את הדעות שלה. אישה עם נשמה בלי שום סימנים של גרנדומניה. קיבלנו דיש שלה עם כמה מילים של אהבה ואיחולים והצטלמנו איתה. מאחל לכולם שיתגשמו כל המשאלות. אמן. She